מה שמיוחד באוכל זה המהירות שזה מגיע. זה לא מסעדה שיש לך שישייה שבאה ב8, כולם באים בבת אחת כדי באמת לחוות את כל החוויה ביחד. אין פה שולחנות שמתחלפים, כמו הרבה מקומות. אתה בא, יכול להישאר פה עד הסוף ולחוות גם את האוכל, גם את השתייה וגם כמובן את כל הפארטי. אנשים אוהבים בשר על האש פה ממש, והדגים, גם הדגים הנעים וגם הדגים בתנור. נכון שזה אנרגיות ואווירה וקמים לרקוד, אבל אנשים אוכלים פה. גם ראשונות, גם עיקריות, מנות ביניים. אתה יכול לשאול את המלצריות איך זה לקחת הזמנה מלקוחות שלנו בפיפל. שובל הכי טובה, לא רק פה, בעולם. גם מחוץ לגבולות העולם, היא המלצרית הכי טובה. כל הבעלי מסעדות כאן שולחים לי הודעות כל הזמן, ואני אומרת לא, רק פיפל. אם התרשמתם ממה שראיתם, אם אתם רוצים לשמוע עוד, הרימו טלפון או השאירו פרטים פה למטה, והמלצרית הכי טובה והטלפנית הכי טובה יחזרו אליכם בהמון המון אהבה.